שלום לכם. במסגרת סדרת הרצאות על האינטרנט במזרח התיכון, נשוחח היום על נושא העולמות הווירטואליים בעולם הערבי. במסגרת זאת נדון תחילה על מהם עולמות וירטואליים, נבחן לאחר מכן את נושא ה-Second Life, הכלי המרכזי בו נתון, לאחר מכן נבדוק את ה-Second Life במזרח התיכון, הגבלות על התפוצה של ה-Second Life עולמות הווירטואליים באזורנו, שיעורי חדירה ותפוצה, ולבסוף סיכום. מהם עולמות וירטואליים? עולמות וירטואליים הם למעשה תוכנות ומשחקים שונים שבהם המשתמשים יכולים ליצור לעצמם מציאות אחרת לחלוטין, מציאות גרפית מקבילה, שבהם למעשה ניתן למצוא רכיבים שהם זהים לכל רכיב שנמצא בעולמנו הפיזי לצורך העניין. המשחקים, התוכנות הללו, למעשה יש בהן ישויות, שחקנים, דמויות, וירטואליים לחלוטין, אבל ניתן לראות אותם במעין תלת מימד, כולל דמויות שיכולות לרוץ, לעוף, להילחם, ולעשות כהנה וכהנה בהתאם לאופייה של התוכנה והמשחק. ממש ישויות מקבילות. הדברים הללו הם כמובן הן לצרכים של תוכנות ומשחקים שונים שבשעשוע והן לצורך תוכנות יהודיות. אחד הרכיבים המרכזיים בנושא הזה של עולמות וירטואליים הנה התוכנה Second Life. כשמה כן, היא עולם מקביל לעולם הפיזי שלנו שבו למעשה ניתן לנהל חיים על כלל המרכיבים שלהם. זה אחד הרכיבים המרכזיים כמובן, והתוכנה נוצרה בשנת 2003 על ידי חברה בשם לינדן לאב. זה למעשה אינטראקציה שמתקיימת בין אנשים בעולמות הווירטואליים הללו, באיים שכאלו. השוני המרכזי בין ה-Second Life לבין משחקים מסוג זה של עולמות וירטואליים, היא שבמשחקים יש מטרה לצבור נקודות, למלא משימות ולהגיע לאיזשהו קו סיום מסוים. בעולמות הווירטואליים שבסקנד לייף זה לא קיים. אין איזושהי מטרה, אין איזשהו יעד שאליו צריך להגיע ונקודות שצריך לסבור ושלב שצריך לעבור. כאן מדובר על, לכן זה באמת Second Life, משהו שמקביל, עולם וירטואלי שמקביל לעולם הממשי שלנו, שהוא התנהלות של חיים, שיש בה כלכלה ופוליטיקה ודת והפגנות ותיירות ועסקים וכיוצא בזה. מבחינת כלכלה, למעשה אחד הדברים המרכזיים שבהם התוכנה הזאת היא למעשה Second Life שמקביל ל-First Life הפיזי שלנו, זה הנושא הכלכלי. חברת לינדן לאב יצרה למעשה מטבע שנקרא לינדן. היום השער הוא ש-250 לינדנים שווים לדולר אחד. המשתמשים, המשתתפים בתוכנה, יכולים ליצור איים, ליצור מוצרים ושירותים, למכור אותם לאחר מכן באותם לינדנים שמומרים כמובן לדולרים פיזיים, ובכך נוצרת למעשה זיקה בין שתי הכלכלות, בין כלכלת העולם השני הווירטואלי לבין כלכלת העולם הראשון הפיזי. זאת אחת מהאפשרויות של זיקה בין העולמות הללו. כפי שנראה בהמשך, יש זיקה הדוקה בין שני העולמות הללו במגוון רחב של תחומים שלמעשה מאפיינים את כלל מחזור החיים של אדם וכלל הממשקים שבהם אדם נמצא במהלך יומו. כשאנחנו באים לבחון את הפעילות של ה-Second Life במזרח התיכון, אחד הדברים הבולטים הוא שיש אתר יהודי שכל עניינו זה נושא של Second Life במזרח התיכון ובכלל, ושפתו היא ערבית. ניתן לראות כאן את תצלום מסך של האתר הזה שנקרא חדשות ה-Second Life, מוקדש לכתבות ולאירועים שונים שקיימים וכל בשפה הערבית.
דבר שכמובן מדגים את המקום של העולמות הווירטואליים בכלל ושל ה-Second Life בפרט, ואת שיעור החדירה שלו למזרח התיכון, בדיוק כמו חדירת האינטרנט. נבדוק עכשיו את התחומים שבהם ה-Second Life פעיל במזרח התיכון, ושהמזרח התיכון למעשה פעיל בהם ב-Second Life. באילו תחומים אנחנו יכולים למצוא נוכחות של מדינות באזור ושל גורמים חברתיים, פוליטיים ודתיים בנושא הזה של Second Life. תחילה אנחנו יכולים לראות את נושא הדת. הנושא של דת ומסורת ותרבות, יש להם נוכחות בולטת במזרח התיכון, ב-Second Life. אנחנו מדברים על מגוון רחב של נושאים, שיעורי דת, דרשות, דיונים דתיים שונים, הן לגברים, הן לנשים, יכולת ליצור קשר וירטואלי עם אנשי דת בכירים, סיורים באתרים דתיים שונים ועלייה לרגל למקה. חשוב לזכור שהיתרון של כלי שכזה של Second Life, מעצם אותו עולם וירטואלי, הוא היכולת שלנו לתקשר גם מבחינת לכתוב וגם באופן ווקלי עם אנשים שונים שיושבים ברחבי עולם, לראות את הדמויות, את האבטרים שמייצגים אותם אנשים, אפילו לשמוע הרצאות וכאמור להשתתף בשיעורים, בשיעורי דת ובדיונים דתיים, למעשה לשבת באופן וירטואלי בחדר אחד, וזה מבלי לעזוב את המחשב שלנו, וכאמור כל אחד יכול לשבת בקצה אחר של העולם ולהיפגש במקום אחד וירטואלי, וזו באמת הגדולה של הדבר הזה. במהלך ההרצאה הזאת אנחנו נראה מספר סרטונים שהועלו ליוטיוב של מגוון אירועים שתועדו ב-Second Life שקשורים לנושא ההרצאה. נבחן את סרטון אחד שכזה שעוסק בנושא של דרשה ודיון דתי לנשים. ניתן לראות כאן באמת סדרה של סיסטרס חלקה, סדרה של שיעורי דת ודיונים דתיים אסלאמיים שמתנהלים כולם בצורה וירטואלית ב-Second Life. הסרטונים הללו צולמו באמצעות ה-Second Life והועלו ליוטיוב. בואו נאזין למספר צלילים. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا للدين والدنيا جمعنا أمرنا كي لا يضل عن الحضارة ركبنا ניתן לראות למעשה שיש כאן מספר דמויות נשיות שמשתתפות בשיעור דת, 2, 4, 6 נשים. כמובן שכל אחת מהן זו דמות בפני עצמה שמיוצגת, ניתן לראות את השם והכינוי שלה מעל ראשה. כאמור, היופי בדבר הזה שמכל אחת משלושת הנשים שיושבות כאן, למעשה זה ייצוג של מישהי אחרת שיושבת, יכולה לשבת במדינה אחרת לגמרי, ולנהל בצורה הזאת דיון דתי שכל אחת יושבת וירטואלית באותו מושב לצורך העניין. כשדיברנו על עלייה לרגל וסיורים במקומות דתיים, עלייה לרגל למכה, אני אישית ערכתי עלייה לרגל שכזאת וירטואלית. זאת הייתה חוויה אישית מדהימה, אני חייב לציין. סיור של 3 שעות שעשיתי בלוויית מישהו שהיה שם, מדבר שזה כנראה צעיר מוסלמי צרפתי, שליווה אותי את כל תחנות העלייה לרגל. זה באמת ניתן לתת כאן דוגמה נוספת לעוצמה ולייחודיות של הכלי הזה של Second Life ושל עולמות הווירטואליים, שבהם אנחנו יכולים
להגיע ולראות מקומות שבעולמנו הפיזי, לצערנו, אין לנו כל יכולת וגישה להגיע אליהם. עשיתי את כל התחנות, האבטר שלי לבש את הלבוש המסורתי הלבן, כמנהג כל עולי הרגל. התמונה הזאת היא תמונה שצולמה תוך כדי העלייה לרגל, ב-Second Life עצמו. כאן ניתן לראות תמונה נוספת מתוך המבנה. ניתן לראות בפינה מבין העמודים את הקעבה, את המבנה שבו נמצאת האבן המקודשת. ניתן לראות את דמותי שם, האבטר שלי, עם הבגדים הלבנים הללו, בתוך המתחם. כשמגיעים לתוך המתחם עצמו, אפשר כמובן, האבטר, דמות, יכולה להקיף אותו, יכולה גם כמובן לרחף מעל ולראות את הכל ממעוף ציפור. חוויה באמת מדהימה, ויכולת לראות את המקומות וממש לחוש אותם בצורה כמעט ישירה, בהתחשב במגבלות שקיימות בעולמנו הפיזי. פן נוסף, זה כל נושא של היסטוריה ותרבות. אנחנו יכולים לקיים ב-Second Life סיורים באתרים היסטוריים שקשורים לאסלאם ולאזורנו. כאן אנחנו יכולים לראות איזה סיור קצר בחמם שנמצא, היה באנדלוסיה. כמובן שהסיור הזה, כמה שהוא נראה מוחשי, ומאוד מאוד ויזואלי, הסיור הזה הוא וירטואלי לחלוטין. הוא כמובן יכול להחיות תרבויות מהעבר ולהחיות מקומות ולהחיות אירועים, ונותן באמת עוצמה אדירה לעולמנו זה. ממש רואים כאן את הכל בפרטי פרטים, וכמובן שהדבר הזה הוא וירטואלי לחלוטין. בואו נראה את הדבר נוסף. ביקור בארמון פרסי. גם כאן ניתן לראות סיור בין מספר דקות. נדלג מעט. הכל בצורה מאוד מאוד מוחשית, גם עם מלאת פנטזיה ולא דברים שבהכרח אולי היו קיימים במציאות, אבל אפשר להחיות מקומות, אירועים, אנשים, ממש להסתובב בין חדרי הארמון הזה, לראות תמונות, לראות מבנים מבפנים ומבחוץ, דברים באמת באמת מדהימים. זה אחד האבטרים שניתן להיכנס, להסתובב מבפנים, מבחוץ, בכל כיוון, וגם לרחף מעל כמובן. זה אם איני טועה הטלפורט שבאמצעותו אפשר לעבור בסקנד לייף ממקום למקום, מאתר לאתר ומעולם לעולם. והכל בצורה מאוד מאוד מפורטת וויזואלית ומרשימה מאוד. אחד הדברים נוספים שניתן למצוא זה פעילות תרבותית של ריקודים בצל אתרים היסטוריים, שגם כאן ניתן לראות באמת במקרה הזה ממעוף ציפור, החייאה של מקומות, של תרבויות, במקרה הזה ממצרים. את הפירמידות בלילה וביום, והרקדניות שמחוללות להן. בצילם של אתרים.
ונדלק עם מה? רואים כאן את כל האתרים ההיסטוריים. והואיל וזה למעשה הכל יציר של גרפיקה ממוחשבת, זה באמת מעניק לנו יכולות לראות גם ממעוף ציפור וגם מזוויות שבדרך כלל אנחנו לא יכולים. גלגל המים. לאחר הדת, היסטוריה ותרבות, אנחנו יכולים למצוא גם שלל נושאים של חברה ב-Second Life. כיוון שהעולם הזה, העולם הווירטואלי הגדול והרחב הזה, למעשה משמש בראש ובראשונה מקום שבו אפשר ליצור אינטראקציה בין אנשים. בין אם זה לצרכים של היכרות בסיסית, כמו שראינו אפילו שיעורי דת, סיורים וירטואליים, כמו שאני הכרתי את אותו מוסלמי צרפתי שהדריך אותי בעלייה לרגל. כך גם אפשר היכרות כזאת או אחרת בין אנשים, היכרות בין בני זוג, מגוון אירועים של חברה, תרבות ופנאי. בואו נראה את אחד הסרטונים הללו. זו איזושהי מסיבה. ב-Second Life, ערב הסעודית, אנשים, לצורך העניין, אנשים נקרא לזה, זה אבטרים, כשכל אחד מעל כל אבטר יש את הכינוי שלו, רוקדים, חלקם עומדים. כל אחד יכול להלביש את הדמות שלו ככל אשר ירצה, לשלוט על הביגוד, על הפנים, על השיער, תסרוקת, בצורה מלאה להגשים את כל שאיפותיו החיצוניות באבטר שלו. ממש איזה מסיבת חוף שכזאת, ריקודי ברייק דאנס, הכל. אוקיי, נמשיך. דבר נוסף, היכרות בין בני זוג. כאן נמצאת איזושהי מישהי אבטר, מישהי שעומדת עם הכינוי שלה. ניתן לפנות אליה, לדבר איתה, הן על ידי כתיבה באמצעות המקלדת, ואפילו בצורה ווקלית ליצור איתה שיחה. כמו שאתם רואים, לכל אחד יש את האבטר והביגוד הייחודי שלו שהוא עיצב לדמות שלו. ככה נוצרת איזושהי אינטראקציה בין אנשים, שכאמור, כל אחד יכול להיות ממדינה אחרת לחלוטין. אנחנו יכולים למצוא גם מגוון רחב של אירועים כמו כנסים, הצהרות שונות, אירועים חברתיים ומגוון אירועי פנאי. זו דוגמה לפעילות הפנאי. פעילות פנאי וירטואלית שכזאת של מרוצי מכוניות. מרוצי מכוניות שקיימים בעולם האמיתי. כאן יש את היכולת לעשות את זה בצורה וירטואלית לחלוטין עם שלל רכבים כמו שאנחנו רואים כאן. רכב מבפנים, מבחוץ.
פעילות שכזאת, אין מרוץ שכזה, בפחות ולא יותר מאשר בשדה התעופה. הפעם עם מסעית. אחד הדברים שניתן למצוא בעולמות הווירטואליים זה כל נושא של מין וירטואלי. לא ישירות ב-Second Life, יש אתר ייעודי לנושא הזה של נקרא רוב החלונות האדומים, או לא רוב החלונות, החלונות האדומים, ובדיוק כמו ה-Second Life זו איזושהי תוכנה שצריכים להוריד אותה. להתקין. חלק מהאזורים הם אזורים שניתן להיכנס אליהם בחינם ללא צורך הרשמה ותשלום, וכמובן שחלק מהאזורים דורשים תשלום מוקדם. זה הפרינט סקרין של העמוד הראשי עם התוכנה, עם האפשרות של להוריד את התוכנה. שוב, מימוש של עולם פיזי בעולם וירטואלי ואפילו מעל ומעבר, הכל באמצעות אבטארים של כל אחד ואחד. זהו. היבט נוסף זה כל נושא של כלכלה ועסקים. חברות מעבר לזיקה שקיימת בין שני העולמות הללו, על ידי כך שיש מטבע, כמו שאמרנו, הלינדן, והיכולת של המשתמשים ליצור מוצרים וירטואליים ולמכור אותם, ואת הכסף להמיר אחרי זה לדולרים כמובן, חברות עצמן פעילות גם ב-Second Life, פותחות סניפים, מקיימות רעיונות עבודה, יוצרות שיתופי פעולה עסקיים, פגישות, שיווק, מפגשים כאלה ואחרים ועוד. בואו נראה עכשיו איזשהו סרט תדמיתי שכזה, שיראה לנו בצורה יפה את כל הנושא של באמת שיווק עוצמתו של ה-Second Life. אנחנו יכולים לראות כאן איזשהו סרטון תדמית של נתיבי האוויר של קווייט, שמשלב גם למעשה עולמות וירטואליים וגם עולמות ממשיים, כלומר צילום פיזי וצילום וירטואלי של מטוסי החברה, והכל בסרטון תדמית עסקי לחברה זו. Airways now celebrates 50 years of flight. Kuwait Airways will remain true to its commitment to provide safety and security on all its aircraft. הכל בצורה מאוד מאוד מוחשית, כך ש לפעמים הגבולות מטשטשים בין מתי זה נראה, מתי זה ויזואל, מתי זה תצוגה היא פיזית ומתי היא וירטואלית. אוקיי, כאן אנחנו יכולים לראות איזושהי תמונה של מלון אלבורג' המפורסם, מהייצוג הווירטואלי שלו ב-Second Life, גם כן הועיל, והדברים הללו קיימים ב-Second Life. למעשה אנחנו יכולים לראות בצורה קרובה מאוד את המלון. אנחנו יכולים לכאורה להיכנס, לראותו גם מזוויות שונות, אפילו מהאוויר, דברים שלא בהכרח אנחנו יכולים לממש אותם. כאן אנחנו יכולים לראות את הנוף של המלון, את המתוך, מתוך החלל עצמו, את הנוף מבחוץ. זו תמונה שצולמה ב-Second Life של איזה פגישה עסקית, חנוכה של
סניף של Manpower ב-Second Life, פגישה שהייתה שם, פגישה וירטואלית כמובן, בין שתי ישויות, בין שני אבטרים, שניתן לראות כאן את השם, את השמות האמיתיים של הישויות הללו באותו אירוע עסקי. לבסוף אנחנו יכולים למצוא גם את הטרור, גם אם יותר בשוליים, אבל אנחנו יכולים למצוא פעילותם או לפחות עקבות של פעילות גורמי טרור בעולמות הווירטואליים ובסקנד לייף. למעשה הפעילות הזאת היא יכולה לבוא לידי ביטוי בכל שלבי מחזור חיים של פעילות טרור. החל מסוף מלאם, מודיעין לפני מבצע. הועיל ולמעשה אנחנו יכולים להגיע באמצעים הווירטואליים הללו למקומות, לאנשים, לאתרים שלא בהכרח יש לכל אחד מאיתנו גישה אליהם, או להיות חשופים למידע שלא בהכרח יש לנו גישה אליו, הדבר מהווה בסיס רחב מאוד לאיסוף מידע שיכול לשמש לגורמי טרור. לדוגמה, במידה וחברת תעופה משיקה איזשהו מטוס חדש ומציגה אולי את הסרטוטים או את המבנה הפנימי שלו, איך הוא נראה מבפנים ומבחוץ, בצורה שלא כל אדם יכול לראות כבשגרה, הדבר כמובן יכול להוות בסיס טוב למידע מקדים עבור גורמי טרור. או לדוגמה, אם מוסד כלשהו, גוף כלשהו, חברה כלשהי, מציגה, קיימת לנוכחות של המבנה שלה בעולם וירטואלי, ניתן לסייר ברחבי אותו מתקן בצורה שלא ניתן לסייר ברחבי העולם הפיזי, כמובן שהדבר יכול להוות שוב בסיס מצוין לאיסוף מידע. לדוגמה, נגיד שנמל כלשהו או שדה תעופה יוצר לעצמו את המקבילה הווירטואלית ב-Second Life. במידה ואני גורם טרור יכול להיכנס לאותו נמל תעופה, לאותו נמל ימי, ולהסתובב בו ולראות למעשה איך הוא נראה מבפנים בכל המקומות שאליהם אני לא יכול להגיע בעולם הפיזי, המידע הזה הוא רב ערך ויכול לשמש לי כגורם טרור בסיס רחב באמת לתכנון הפיגוע ותכנון דרכי מילוט, נקודות רגישות וכדומה. ניתן כמובן ליצור תקשורת בין הפעילים השונים ב-Second Life, להסתתר מאחורי כינויים שונים. כמובן שלא צריך להיפגש פיזית, כל אחד נמצא במקום אחר, במדינה אחרת, וניתן להיפגש במקום מסוים, בשעה מסוימת, להחליף מידע שהוא יכול להיות כמובן מוסווה, ולהמשיך הלאה. היבט נוסף זה כל הנושא של לאחר מכן אימון והדרכה. שוב, נגניח שיש אותו נמל תעופה שקיימת לו למתקן הזה נוכחות בעולם הווירטואלי. ואני רוצה לבדוק את האפשרות שלי להתגבר על מערכי הבטחה כאלה ואחרים. אני יכול להתאמן על הכניסה, על היציאה, על נתיבי גישה שונים, להכין את עצמי לקראת הפעולה הזאת, סימולטורים של טיסה. אני יכול להתאמן באמצעות מטוסים כאלה ואחרים וירטואליים, או תוכנות יהודיות של פלייט סימולטור. כמובן שזה לא הכשרה בטיסה, אבל יש דרכים רבות שבהן גורמי טרור יכולים להשתמש בעולמות הווירטואליים הללו לא רק כהכנה של ואיסוף
כבסיס של הכנה ואיסוף מידע, אלא גם כממש אימון והדרכה בפועל, אפילו ברמה של נשקים. זה לא בהכרח עניין של... זה לא יכול להוות תחליף לדבר האמיתי, אבל הכנה של חומרים ושל מטענים, תפעול נשקים וכדומה, האפשרויות פה הן רבות ומגוונות. כל נושא של הכוונה דתית, כמו שאמרנו, ראינו שיש לנו שיעורים וירטואליים בנושאי דת, דרשות דתיות, ניתן גם כאן לקבל שיעורים והכוונה דתית מאנשי דת שונים בעת הצורך. מימוש הנושא הזה של ביצוע פעולות טרור וירטואליות הוא עדיין לא קיים. ניתן פחות לראות אותו, אולי בגלל שגם ההשלכה שלו היא, זה לא ביצוע בעולם הפיזי. אם מישהו יבצע פעולת טרור בעולם הווירטואלי, ההשלכה של זה היא לא תהיה אותו דבר לעת עתה. היתרון של ה-Second Life עבור גורמי הטרור, לטעמי, הוא בכל השלבים המוקדמים יותר של מחזור חיים של פעולת טרור, כאמור, החל באיסוף מלאם ועד להכוונה, כאשר המימוש של זה מתבצע בעולם הפיזי. כלומר, המימוש עדיין נותר בעולם הפיזי, כי פה ההשפעה היא הרבה ביותר כיום. אבל כל השלבים המקדימים עד הביצוע הפיזי של פעולת הטרור יכולים כיום להתבצע בעולם הווירטואלי של ה-Second Life. וכמובן, כל נושא של תעמולה, הצבת ב-Second Life של סרטונים, בדיוק כמו שאנחנו יכולים לראות ביוטיוב ובאתרים של גופי הטרור השונים, סרטונים שמתעדים פעולות, מתעדים הכנה של אירועים, ביצוע שלהם, את תוצאות הפעולות הללו. לא מן הנמנע שניתן יהיה למצוא ב-Second Life גם תיעוד של פעולות טרור שכאלו, צילום והעלאת הסרטונים במקום ישירות ליוטיוב, להעלות אותם ולראות אותם ב-Second Life. בואו נראה איזשהו מעין דוגמה של אימון אפשרי מתוך איזשהו סרטון של אל-קאידה. ניתן לראות כאן מגוון פעולות, הצמדת מטען לרכב ופיצוצו על ידי הישות. זה כמו איזשהו משחק תפקידים כזה שכל פעם הישות בוחרת לה חומר נפץ אחר, הצמדת מטען בספינה. והכל בצורה מאוד מאוד מוחשית. שוב, התמנת מוקש. האישות יכולה לבחור לה את סוג המטען, וניתן לראות שבצורה, המטען נראה אמיתי. האישות מתרחקת מהמטען, לוחצת על השלט, מפעילה. ירי ב-RPG, הנחת מוקש. עוד מוקש ועוד מטען. ירי בנשקים. הצמדת מטען.
בתחום הפוליטי אנחנו יכולים לראות מגוון רחב של פעילויות. קיימות הצהרות שונות כחלק מהסכסוך הישראלי-פלסטיני. נראה כאן הפגנה שכזאת. כאן במסגרת ממש כתבה עיתונאית, כתבה טלוויזיונית של ישות וירטואלית שמסקרת אירוע שלמעשה כולו הוא וירטואלי, כולו בסקנד לייף. גם הכתבת הזאת וגם ההפגנה. In text, it has to be said, rather than anything else. Orbiting, pushing, and general disregard for the terms of service of Second Life. Someone said to me, I was really hoping to get away from this kind of thing in here. Well, actually, perhaps there's a different view to be had. Perhaps this is exactly where we should be addressing these issues. Perhaps we should be addressing these issues at arm's length, where we can express our feelings safely. And once those feelings are petered out, as they did today, they petered out, there wasn't the strength to, or purpose to, you know, you get exhausted being angry all the time, and it stopped. And then they looked for a new target. And that target was the press, as represented by myself. I don't have a problem with that. I couldn't quite understand the furore. I'd only ask for people's opinions. But they were talking about, and both sides were talking about bias in the press. יש כאן אבטר של מוסלמית העטויה כף רגל ועד ראש. In the press, we know that it's being fought on the internet. Between Hamas's YouTube channel and the Israeli army YouTube channel. I think the Hamas one has been taken down now, I'm not sure, but I suspect the Israeli army one I think is still up. All these are fought for the hearts and minds of the rest of the world. But actually, is that what we want to be doing, fighting for the hearts and minds of the rest of the world? Don't we want to be אנחנו יכולים לראות פעילויות מחאה בנוסף לסכסוך הישראלי-ערבי. היה ניתן לראות גם הפגנות וירטואליות שכאלה של הגורמים הרפורמיסטים באיראן לאחר היוודע תוצאות הבחירות, במקביל להפגנות שהתנהלו ברחובות, וגם הפגנות שקשורות לפעילות הצבאית האמריקאית. שוב אנחנו יכולים לראות את הדמויות השונות. והפגנה. כאשר בדרך הזאת, שוב, אנחנו למעשה יכולים לנהל הפגנה. במקרה הזה על גבעת הקפיטול, ארצות הברית, להביע את מחאתנו מבלי לקום מכיסא המחשב. והמחאה ממש מגיעה עד תוככי הבית פנימה, כולל הנפת שלטים ודגלים. שילוב הזירה הווירטואלית במוסדות הבחירות, דובר רבות על הפעילות של הנשיא אובמה במגוון אמצעי התקשורת הישנה, החדשה,
הרשתות החברתיות, וגם בעולמות הווירטואליים הנשיא היה פעיל. היה לו אבטאר משלו עם צוות שהפעיל את הפעילות הזאת. יש פעילות ענפה של גיוס תרומות. ראיתי סרטון שכזה של גיוס תרומות לטובת תושבי עזה. כל נושא של זכויות אזרח. יש לפנינו סרטון מעט ארוך על מעצר וכליאה בעולם הערבי. שוב, ניתן לראות כאן את הגדולה, היופי, העוצמה של ה-Second Life, שבו הועיל והכל הוא וירטואלי. למעשה אנחנו יכולים לראות את הכל כמו סרט, ואנחנו חלק מהסרט הזה. עיניכם הרואות. לשוטט בכל פינה, לראות בכל כיוון. יופי שבעולמות הווירטואליים הללו, שזה אמנם כמו לראות סרט שהוא מאוד מאוד מוחשי והוא מאוד חי וניתן לראות באמת מכל פינה וזווית, אבל להבדיל מסרט, אנחנו חלק מזה. אנחנו חלק מהסרט הזה, ואנחנו השחקנים פה, למרות שזה לא משחק, אבל אנחנו מהווים חלק. אנחנו גם יכולים להיות התסריטים והבמאים, ממש לחיות בתוך סרט. בית כלא כלשהו. כשאתם רואים את הסרטון הזה, תחשבו על מה שדיברנו על היכולת לאסוף מידע. תארו לכם שזה בית כלא אמיתי. למעשה יש לנו את היכולת לראות את מגדלי השמירה, לא מבחוץ, בפנים. לטוס מעליהם, לראות את הפלטפורמה, לראות את העובי של הקירות, את החדרים, את העמדות, את השערים, הכל. נבחן אתה את נושא ההגבלות על התפוצה. אחת ההגבלות המרכזיות על תפוצת ה-Second Life במזרח התיכון היא הגבלה טכנולוגית דווקא. הואיל ומדובר כאן על למעשה תוכנה שהיא בבסיסה גרפית ועמוסת אפקטים ויזואליים, יש צורך בתקשורת רחבת פס שתעביר נתונים רבים. אנחנו לא מדברים כאן על עמודים סטטיים של אתרי אינטרנט, אלא באמת על נתונים דינמיים וגרפיקה עמוסה.
לפיכך יש כאמור צורך בתקשורת רחבת פס ובמחשב שהוא בעל יכולות יותר מתקדמות ממחשב בסיסי לצורך העניין. כלומר, יש צורך במערכת הפעלה. ניתן לקרוא את המפרט הטכני באתר של החברה המפתחת, לינדן לאבס, אבל יש צורך במערכת הפעלה מבסיס מסוים, מנקודה מסוימת והלאה, ולא כל מערכת הפעלה. יש צורך ביכולות גרפיות משופרות, ולא רק הבסיסיות ביותר. כלומר, דברים שלא בהכרח נמצאים ברשותו של כל בעל מחשב ממוצע במדינה כזאת ואחרת באזורנו. כלומר, יש איזה שהם דרישות סף טכנולוגיות כדי לעשות שימוש בתוכנה באופן שוטף, שהם מעל הרמה הבסיסית של מחשבים שקיימים בדרך כלל. היבטים נוספים זה בתי כלכלה. הואיל ואנחנו מדברים באמת על צורך בתקשורת רחבת פס, כדי להעביר את כל הנתונים הרבים הללו. ואנחנו מדברים על מחשבים שהיכולות שלהם צריכות להיות משופרות, וכאמור מעל אלו הבסיסיות. אנחנו מדברים על השקעה שהיא לפעמים עלולה להיות לא בהכרח מובנת מאליה עבור משתמשים רבים באזורנו. ומגבלות שלטוניות. שכאן אין הבדל מהותי בין המגבלות הקיימות על האינטרנט בכלל במדינות המזרח התיכון לבין המגבלות על ה-Second Life כיישום, כאחד מיישומי האינטרנט. הואיל והאזור הוא חווה בכלל הגבלות שלטוניות על האינטרנט, אז גם כל נושא ה-Second Life, עולמות הווירטואליים, נכנס גם כן בסל הזה של יישומי האינטרנט ונתון אף הוא לאותן הגבלות שלטוניות. כך שאנחנו מדברים למעשה על הגבלות טכנולוגיות, כלכליות ושלטוניות שמגבילות לעת עתה חדירה רחבה של ה-Second Life, עולמות הווירטואליים, למזרח התיכון. כשאנחנו באים לבחון מה שיעור החדירה של ה-Second Life לאזורנו, אנחנו רואים שהוא באמת אפסי. וזאת בניגוד לשיעורים הגבוהים יחסית של חדירת האינטרנט לאזורנו ככלל. כמובן שיש אזורים כמו עיראק ותימן, ששם שיעור חדירת האינטרנט עומד על 1%, ואיראן, ששם השיעור עומד על 50%, אבל ככלל כאזור הוא מהמובילים בעולם בשיעור החדירה והגידול. כאן אנחנו יכולים לראות שנכון לשנת 2009 שיעור החדירה עמד על 3% בלבד, וסביר להניח שבראש ובראשונה מהטעמים הטכנולוגיים והכלכליים, וגם בגלל שאיזשהו תחום שהוא חדש יחסית ונכנס לאזורנו באמת בשנים האחרונות, ועדיין עוד לא חדר בצורה נרחבת. אנחנו יכולים לראות שכמו לגבי חדירת האינטרנט, גם כאן המדינות שמובילות בתחום הזה הן טורקיה, מצרים, איחוד אמירויות וערב הסעודית, מדינות שיש להן נוכחות רבה יחסית בשני התחומים הללו, האינטרנט והעולמות הווירטואליים. לסיכום, אנחנו יכולים לראות שהעולמות הווירטואליים משמשים למעשה כעולמות מקבילים ולעיתים חלופיים במזרח התיכון, חלופיים במגוון רחב של תחומים ליצירת תקשורת בין אנשים בכלל ובין בני זוג בפרט, דבר שאנחנו יודעים שקיימת עליו הגבלות של מסורת ודת באזורנו. עולם חלופים בכל הקשור ביצירת קשרים עסקיים לפעמים בין גורמים וחברות בצורה קלה יותר, שיעורי דת, יכולת לסייר באתרים, מה שלא ניתן לעשות, וכמובן כל השימוש של גורמי טרור כאלה ואחרים ב-Second Life לצורכי איסוף מידע ואימון. כלומר, הקלה, ה-Second Life משמש כמקור קל יותר
להגיע למקומות, להגיע לאנשים וליצור תקשורת ביניהם בצורה כזאת או אחרת ולמטרות כאלה ואחרות. המגבלות שקיימות, כאמור, הן מגבלות טכנולוגיות, כלכליות ושלטוניות, כאשר הצפי הוא, בהתבסס על שיעורים של חדירת האינטרנט לאזורנו בכלל ולמדינות השונות בו, בפרט כשבודקים אותן אחת אחת, הצפי הוא שכן, שיעור חדירת ה-Second Life למזרח התיכון ילך ויגבר. כמובן, ככל שתקשורת רחבת הפס תוטמע יותר ויותר בקרב מדינות האזור, והטכנולוגיה תהיה נגישה יותר, מחשבים בעלי יכולות יהיו נגישים יותר, אבל לאור ההיכרות עם שיעור חדירת האינטרנט, בהחלט צפוי שגם ה-Second Life עם השנים אחיזתו תלך ותעמיק בקרב משתמשי המזרח התיכון. ובכלל זה, אחיזתם של גורמי טרור, לא מן הנמנע שאנחנו עלולים למצוא את עצמנו עומדים בפני פעילות הולכת וגדלה של גורמי טרור ב-Second Life, בכל אותו מחזור חיים שדיברנו עליו, החל מאיסוף מודיעין לפני מבצע, על יעדים ואנשים, ועד אולי אפילו ביצוע פעולות טרור וירטואלית. את זה נדע וימים יגידו. תודה רבה לכם.